דיברנו היום על גם כניסה ישר מסיבוב, גם לידיים וגם מפיון צד שני. אני אזכיר את כל הדברים. 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3. זו הייתה הכניסה הראשונה, ישר מסיבוב. כן, אני מזכיר, זה לא מהיר. זה לא פשוט לקחת אחד רגע, להטיס אותה. משתמש בכל הדברים. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3. וזה האחד. 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2